לשאלה שלי. אם את לא מבינה מספיק את השאלה, אם את לא חובה, לא אם את לא מבינה, אם את לא חובה את השאלה, אז גם לא חובה את התשובה. כן לך כאילו דבק להדביק את התשובה אלייך. עכשיו בעצם השאלה הנשאלת היא, איך את יכולה להביא את עצמך למצב שהשאלות שתשאלי, שתשאלי אותה מתוך ערנות. אוקיי? אז התשובה לשאלה הזאת היא פשוטה. התשובה לשאלה הזאת היא כזאת. כדי לשאול שאלות מתוך ערנות, לשם כך, עכשיו, אתה אמרת שאתה הפסקת לשאול שאלות, ואחת הסיבות... לא הפסקתי. גם שאלה, שאלה, שאלה. אחת הסיבות זה כי השאלות הן לא מתוך ערנות. אם הן יהיו מתוך ערנות, אז גם התשובות היו מגיעות, ואז לא היה שום שאלה בכלל. לא, לא, מה זה ערנות? נגיד שאלה שואל, מה משמעות החיים? יש מנהם ששואל, מה משמעות החיים? ואם אומרים לו, תגיד לי, איפה במה אתה רוצה, נגיד, אתה רוצה פיצה? כן. רגע, אבל אם אתה לא יודע מה משמעות החיים, למה אתה רוצה פיצה? אולי פיצה זה יבלל אותך. זאת אומרת, יש בן אדם שהוא שואל מה משמעות החיים, ובאמת כל כולו רוצה לדעת מה משמעות החיים, ושהוא חווה את זה. מה זאת אומרת חווה את זה? אם בן אדם שואל מה משמעות החיים, אז אומרים לו, ויש... זאת אומרת, אם אתה שואל מה משמעות החיים נגיד, ויש לך עדיין העדפות כלשהם, זה אומר שאתה לא באמת חווית את השאלה מה משמעות החיים. כי אם אתה לא, אם אתה באמת רוצה לדעת מה משמעות החיים, אז אולי יכול להיות שאתה דרש למשמעות החיים שאתה צריך להתאבד עכשיו. אז איך יכול להיות שאתה עושה פעולות שמעריכות חיים? כי אם אתה עושה פעולות שמעריכות חיים, בעצם אתה נוקט עמדה של אני רוצה לחיות. ואז אתה שואל מה משמעות החיים, אתה לא באמת שואל את זה, כי אתה כבר בטוח שיש, אתה כבר משוכנע במשמעות. אם אתה באמת רוצה לדעת מה משמעות, איך אתה מקבל החלטות? הרי אתה לא, אתה צריך, השאלה מה משמעות החיים, השאלה היא כמה אתה חווה אותה בכל תהליך, בכל תהליך שאתה עושה. נגיד, אתה פותח את הבקבוק, רגע, אבל מה משמעות החיים? כי השאלה מה משמעות החיים משפיעה על ההחלטה, האם לפתוח את הבקבוק או לא לפתוח את הבקבוק. עכשיו, השאלה, כשאתה שואל מה משמעות החיים, האם אתה חווה את השאלה הזאת, בתוך הפתיחה של הבקבוק, כשאתה פותח את הבקבוק, אתה אומר, מה משמעות החיים? או, שאתה אומר, איזה שאלה? אני אצא ואני שותה. ועכשיו נשאל, מה משמעות החיים? זה אומר שאתה לא חווה את השאלה, ואז אומרים לך, אתה יודע מה משמעות החיים? אין הבדל. ואז אתה אומר, רגע, אז למה כשאני פותח את הבקבוק, אני לא מרגיש שאין הבדל? כי השאלה, לא חווית אותה בבקבוק. אם היית חווה את השאלה בתוך החיים שלך, אז גם את התשובה היא תחווה בתוך חיים שלך, אבל אם את השאלה אתה חווה כאיזה משהו חיצוני, אז גם התשובה זה משהו חיצוני. מה את מבינה? שבעצם להיות ער זה בעצם לחוות את החוויה של השאלה ולהביא אותה לכל דבר שנמצא בו. זאת אומרת, אתה שואל את השאלה, אם אתה שותה מים, אתה כאילו... עצם העשייה אתה נמצא בתוך השאלה, בתוך החוויה. ומה זה נותן? שאז גם התשובה מגיעה ליום. ואז התשובה, ואז יש לך את התשובה, היא שהיא חיה כמו השאלה. ואז התשובה יפה, עכשיו אני אתן דוגמה, נגיד, בן אדם שואל את עצמו, למה אני רוצה להרגיש טוב? שאלה, באמת יפה. עכשיו השאלה היא, כשאתה שואל למה אני רוצה להרגיש טוב, כמה פעמים ביום שאלת את השאלה למה אני רוצה להרגיש טוב? 100? 200? לא מספיק. 100 מיליון? לא מספיק. למה? למה? השאלה היא... דוגמה. נגיד, תשאלי למה אני רוצה להרגיש טוב. למה אני רוצה להרגיש טוב? נגיד, תשאלי את עצמך, למה אני רוצה להרגיש טוב? מה אכפת אם אני מרגישה טוב או רע? נניח? עכשיו תראי. אתה פעם האחרונה שרצית להרגיש טוב? כנראה קודם כל להשיג. הנה, קודם כל, כנראה זה מראה שאת לא... אני לא מאשים אותך, אבל לא יודעת, כנראה. עכשיו תראי, תסתכלי, תסתכלי. עכשיו, נגיד שמה אומר, בואי נראה, אתה פעם האחרונה שרצית להרגיש טוב? כרגע. כרגע לדוגמה, את לא רוצה משהו מסוים. או נגיד, בפרט שאתה עושה בפרט, כי זה יותר עומק. בעיקרון אתה תמיד רוצה להרגיש טוב, השאלה אם אתה מודע תמיד לכך שאתה תמיד רוצה להרגיש טוב. האם אתה מודע באופן תמידי לכך שאתה באופן תמידי רוצה להרגיש טוב? אוקיי? עכשיו. אבל בוא נניח באופן, נגיד שאתה עושה פעולה אקטיבית, לדוגמה, אתה הולך, פותח את הבקבוק. האם תוך כדי שפתחת את הבקבוק, האם אתה מודע לכך של אני עכשיו רוצה להרגיש טוב ולכן? ואם נשאל למה פתחת את הבקבוק? כי אני רוצה לשתות. ולמה אתה רוצה לשתות? כי אני צמא. אז מה אם אני צמא? אבל אם אני אשתה ואני צמא, אז אני לא צמא. ואז אני ארגיש טוב.
עכשיו, השאלה, כשאתה פתחת את הבקבוק, מה אמרת? אני רוצה לפתוח את הבקבוק, האם היית מודע לכך שבעצם אני רוצה להרגיש טוב מניע אותך? כי אם כן, אם כן, אז השאלה למה אני רוצה להרגיש טוב, היא צצה אליך מתוך שאתה פותח את הבקבוק. כאילו, אני פותח את הבקבוק כי אני רוצה להרגיש טוב. כאילו, במוח. למה אני פותח את הבקבוק? כי אני רוצה להרגיש טוב. ולמה אני רוצה להרגיש טוב? זאת אומרת, את השאלה אתה חווית בתוך שאתה פתח את הבקבוק. לא ב... אני פותח את הבקבוק כי אני צמא, ועכשיו אני שואל למה אני רוצה להרגיש טוב. לא. אתה חווה, השאלה קופצת לך מתוך היום-יום. עכשיו, דוגמה. את נגיד קמה מהכיסא והולכת. למה אני הולכת? כי אני רוצה להרגיש טוב. אבל למה אני רוצה להרגיש טוב? כאילו, את שואלת את השאלה, כאילו, את מודעת, תוך כדי שאת הולכת, את מודעת למה אני הולכת, כי זה הרגיש לי טוב, ולמה אני רוצה להרגיש טוב. זאת אומרת, הלמה אני הולכת, במכה אחת נכנס לך ללמה אני רוצה להרגיש טוב, אוקיי? עכשיו, נגיד עכשיו, מוזלת את הרגל, נכון? למה זאת את הרגל? יפה, רוצה שיהיה לי נוח. עכשיו, כשהוזצת, עכשיו, למה את רוצה שיהיה לך נוח? כי זה גם להרגיש טוב. דוגמה, עכשיו, כשהוזצת את הרגל, האם היית מפוקסת על, אני עכשיו מוזיזה את הרגל כי אני עכשיו חושבת שזה יותר נוח מזה, ואני רוצה את זה ולא רוצה את זה, כדי שכשהמציאות תהיה כרצוני, אז אני ארגיש טוב. ואז במילה השאלה אני שואלתי, אבל למה אני רוצה להרגיש טוב? למה אני רוצה שהמציאות תהיה כרצוני? למה אני חייבת שהמציאות תהיה כרצוני? ולמה אני אומרת שזה יותר טוב ורע? ולמה אני אומרת שזה טוב וזה רע? זאת אומרת, אם את מודעת ביום יום למה שאת עושה, כל פעולה שאת עושה, נגיד את מזיזה את היד. למה אני מזיזה את היד? כל פעולה. לא, הנה עכשיו תגיד, אני עושה ככה עם הראש. למה אני עושה ככה? למה אני פתאום חייכתי? למה חייכת? למה זה? כל פעולה, רגע, מה אני עושה? אני מזיזה את האצבע. למה אני מזיזה את האצבע? למה אני מעפפת באפפיים? עוד פעמים זה מעצמו מעצמו. אבל נגיד שאת חובה, אני אומר, זה מעצמו, אבל נגיד שאת חובה שאת עושה את זה. למה אני עושה את זה? וואלה, כי אני עכשיו חושבת שזה יותר טוב מזה. למה אני חושבת שזה יותר טוב מזה? זאת אומרת, קודם היית פה אמרת, למה אני מבדילה בין דברים? אבל את השאלה הזאת את שואלת אותה מתוך התבוננות על היום, כאילו דוגמה, נגיד את הולכת, למה אני עכשיו, נגיד את הולכת עכשיו ונגיד מכינה תפוחי אדמה, את מקלפת את התפוחי אדמה. רגע, למה אני מקלפת את התפוחי אדמה? כי אני מבדילה בין תפוח אדמה מקולף ללא מקולף. אבל למה אני מבדילה בין תפוח אדמה ללא מקולף? האם יש הבדל בין תפוח אדמה מקולף ללא מקולף? וואלה, אין הבדל בין תפוח אדמה מקולף ללא מקולף, אז את כבר יודע שאת מקלפת. אבל אז, התשובה, אין הבדל, היא קשורה למה שעשית באותו רגע. כי את שאלת את השאלה על מה שעשית, והתשובה שהגיעה, הגיעה למה שעשית, אז הרגשת אותה. אבל אם את אומרת, רגע, אני עכשיו רוצה ללכת לקרוא את הספר להיות אלוהים, אז בוא נקלף את תפוחי אדמה, סליחנו, עכשיו בוא נשב בכיסא, למה אני מבדילה בין דבר להיפוכו? לא, את לא שואלת, השאלה לא נמצאת אצלך. כשקילפתי את הכוח אדמה, אז עדה לי השאלה, התשובה הייתה לא יודעת. אני לא רואה שאין הבדל. רגע, חכי, חכי. הלא יודעת, מבורך. בסדר גמור. הלא יודעת זה מבורך. בסדר גמור. המטרה שלי כרגע, זה לא... המטרה שלי כרגע בשיחה הזאת היא אחרת. לא, המטרה שלי בשיחה עכשיו היא אחרת. המטרה שלי להראות לך איך לשאול את השאלה ביותר עוצמה. להגיד אני לא יודעת, זה גם... זה פתח לדברים חדשים. אם יודעת, זה את יודעת מה שאת יודעת, אבל אם את לא יודעת, אולי תדעי משהו חדש. אולי בסוף לא תדעי שום דבר. רגע, אני בכלל יודעת שאני מקלפת את התפוח אדמה, אולי לא מקלפת אותו. איזה שאלת? אתה רואה שקילפת? כאילו, שאלת את זה? לא. רק שאלת למה אני מקלפת. לא שאלת למה אני שואלת למה אני מקלפת. מה זאת אומרת למה אני מקלפת? אולי אני לא מקלפת את התפוח אדמה. אם היית שואלת את זה, אומרת, וואלה, לא יודע, ואז גם לא יודע שאת מקלפת את התפוח אדמה, אז לא היית שואלת למה אני מקלפת את התפוח אדמה. אני אנסה להסביר עוד פעם. השאלה צריכה לצוץ ככה, כדי שהתשובה, התשובה היא הבנה. את ההבנה אתה רוצה לחוות ביום יום. עכשיו, כדי לחוות את ההבנה ביום יום, אתה צריך להדביק את ההבנה ליום יום. אבל כדי להדביק את ההבנה ליום יום, אתה צריך להדביק את השאלה ליום יום. אתה צריך בכל פעולה שאתה עושה, להתבונן לתוכה, ושמתוכה
תצוף השאלה, ושמתוכה תצוף התשובה. זאת אומרת, יש לך כאילו צץ השאלה, מתוכה צצה לך תשובה. אבל זה מתוך הפעולה. זאת אומרת, שאם בעצם אתה יושב עם עצמך ושואל לך, מה משמעות החיים נגיד, כשאלה פילוסופית, זה פחות מעניין. אבל אם על התוך כדי שאתה קושר את הסרוכים של הנעליים, אתה אומר לעצמך, רגע, למה אני קושר את הסרוכים? כי אני חושב ככה וככה, ולמה אני קושר את הנעליים? וזה בסוף מגיע לשאלה, מה משמעות החיים? ואז אתה שואל, מה משמעות החיים? אבל אתה שואל את השאלה, מה משמעות החיים? לא בשאלה, מה משמעות החיים. אתה תוך כדי שאתה קושר את הסרוכים, אתה כאילו רואה במו עיניך את השאלה שקופצת לך מתוך שאתה קושר את הסרוכים. אז גם כשתקפוץ לך תשובה, היא גם תשנה לך את החווה שאתה קושר את הסרוכים. כן, תמתין שנייה. עכשיו, מה זה אומר? מה זה אומר? זה בעצם, מה זה אומר מבחינתך? זה אומר מבחינתך שהמטרה היא כרגע זה לנסות את כל מה שאת יודעת ומבינה, לראות איך זה מתחבר לך ליום-יום. לדוגמה, בכל דבר יש חיסרון ויתרון. את מכירה את התיאוריה הזאת? תיאוריה מעניינת, נכון? מאוד. יפה. השאלה היא, האם את בכל פעולה שאת עושה, את בודקת את החיסרון והיתרון שלה. לדוגמה, כרגע עשית עם הראש לא, נכון? האם את מודעת ליתרון בזה שעשית לא עם הראש? מה היתרון? שאתה מבין מה אני רוצה. יפה. את מודעת מה החיסרון? שאתה מבין מה אני רוצה. למה זה חיסרון? לפני שנייה אמרת, זה יתרון. תקשיבי, כל פעולה... מה זה מראה כמה חיסרון? למה שאני אגלה לך? מה היתרון בזה שאני אגלה לך? הנה, דוגמה, דוגמה. שאלת, רגע, מה החיסרון? כאילו תגלה לי. האם את מבינה מה החיסרון בכך שאני אגלה לך? עכשיו תגידי כן. אז למה רצה? אז מה היתרון? זה היתרון. היתרון שאולי אני אדע פעם הבאה איך לחשוב. אני לא רוצה להגיד לך עכשיו את החיסרון ויתרון. אני מנסה להעביר מסר אחר. את חושבת שבכל דבר יש חיסרון ויתרון? נשמע לך שזה רעיון מעניין? את רוצה לחוות אותו? את רוצה לחוות אותו גם כשמרביצים לך? כן, באמת? יפה. עכשיו תתחילי איתה, בכל דבר יש חיסרון ויתרון, לתרגל אותו בכל דבר. כל פעולה ופעולה. כל פעולה ופעולה. מה היתרון? מה החיסרון? את הולכת מקלפת תפוחי אדמה? מה החיסרון בזה שאני מקלפת את תפוחי האדמה? למה לא לאכול אותם ככה? חיים. לא רק למה לא לאכול אותם, כאילו, למה לא לקלף אותם, נאכל אותם לא מקולפים, לא. למה לא לאכול אותם ככה בכלל? מה היתרון שיש בלאכול את התפוחי אדמה בחיים לא מקולפים? אתה חוסך גז. אה? חוסך גז. כן, אבל את צריכה, רגע, אבל את צריכה גם, אוקיי, אבל את צריכה להשתכנע שגם שווים. נכון? כי חיסרון יתרון שווים. באמת את חושבת, באמת את חושבת, לא. וזה גם נובע מאותו דבר, כי מכל דבר שיתרון בחיסרון, בסוף הם גם צריכים להיות שווים. כי אם את אומרת, יש יותר יתרונות בסוף, אז זה לא בכל יתרון, כי ביתרון עצמה יש חיסרון. מה החיסרון בזה שאת חוסכת גז? מה החיסרון בזה שאת חוסכת גז? עוד פעם, מה היתרון שאת חוסכת גז? אוכל לא טעים לי. יפה, עכשיו הפוך. מה היתרון בזה שאוכל לא טעים לך? ומה החיסרון בזה שאת חוסכת גז? רגע, שנייה, תתרגזי. אני לא מצפה שתמציא לי תשובה, אני רק רוצה להבין מה זה נקרא חיסרון ויתרון. זאת אומרת, היתרון שזה טעים, החיסרון שאני מבזבז את גז. אז אם אני לא יכין את זה, אז אני יתרון שאני חוסך את גז, חיסרון שזה לא טעים. עכשיו תסבירי לי למה לא טעים זה יתרון, ולמה חוסך את גז זה חיסרון. אני יכולה להסביר. תסבירי. למה לא טעים זה יתרון? אם זה טעים לי, אז אני יותר נקשרת לאוכל. ואז מה, זה חיסרון? כן, עכשיו תסביר לי למה התקשרות לאוכל זה יתרון. התקשרות, כי זה גורם לי לרצות לחיות. ולמה זה שזה גורם לך לרצות לחיות זה יתרון. עכשיו תסביר לי למה זה שזה גורם לך לרצות לחיות זה חיסרון. כן, יותר לסבול. יותר לסבול זה חיסרון. עכשיו תסביר לי למה לסבול זה יתרון. אם אני אסבול, אז אני רוצה להשתחרר מזה. להשתחרר מהסבל, ואז אני אקבל הבנה. עכשיו תסבירי לי למה להשתחרר מהסבל זה רע. למה להשתחרר מהסבל זה חיסרון. עד לכאן. יפה. אז לא בכל דבר יש חיסרון ויתרון. הנה, לא מצאת אותו.
עוד פעם, בפרקטיקה, ביום יום, אם אתה חושב שבכל דבר יש חיסרון ויתרון, כל פעולה. מה היתרון? מה החיסרון? הבת שלך מרישה, מה טוב בזה שהיא מרישה? הבת שלך מרישה ופתאום היא שתקה, אתה אומר, אחרי זה טוב שאפשר לישון, מה החיסרון בזה שאפשר לישון? צריך להגיד לה, בבקשה, תמשיכי להריש. אוקיי? מה החיסרון? מה היתרון? בכל פעולה ופעולה, מישהו מבזה אותך, מה היתרון? מה החיסרון? מישהו משבח אותך, מה היתרון? מה החיסרון? בכל פעולה שאתה עושה. אתה, הנה, עכשיו שני תנוחה, מה היתרון? מה החיסרון? כל פעולה ופעולה. עכשיו דוגמה, זה סתם דוגמה. עכשיו, נגיד לדוגמה, כל דבר יש לו מהות וצורה. מהות וצורה, אוקיי? יפה. את המהות וצורה הזה לתרגל בכל דבר. כל דבר שאתה רואה בעולם, מה הצורה שלו, מה המהות שלו. כל דבר בעולם שאת מסתכלת עליו, המהות שלו היא כזאת, והצורה שלו היא כזאת. מספיק שיש דבר אחד, כשאת לא יודעת מה המהות ומה הצורה שלו, את נפסלת. מה המהות, מה הצורה. עכשיו, אם כל דבר בעולם שאת רואה, את אומרת, אגב, הצורה שלו היא כזאת, המהות שלו היא כזאת, אם באמת כל מחשבה שעוברת לך במשך היום, את מבינה שזאת המהות וזאת הצורה, אז כשתביני שאין הבדל בין מהות לצורה, את באמת תחביא את זה בכל דבר ביום יום. רגע, מהות, נגיד, זה פלסטיק. אני צריכה להגיע למהות שזה כלום, אבל אני מאוד ממות. בואי נתחיל מהדברים יותר פשוט, נתחיל מהדוגמה, נגיד, מה המהות, מה הצורה, לדוגמה. בעלך אומר לך, אני אוהב אותך. נגיד, זה צורה. מה המהות של זה? את יודעת מה המהות של זה? ישר, יפה, אי אפשר ישר לקפוץ לכלום, כלום. מה אתה שאומר כלום? איך הגעת לכלום? מה משהו אוהב אותך? למה את אומרת שזה כלום? מה לך משהו אנשים? לא, לא, אז אני יודע שהתכוון, לכן לקחתי לכם מקום אחר, לא, לא, דברים כאלה. בחדשות אמרו ש... לא... אמרו משהו מסוים, נגיד, אמרו שאיראן מפסיקה לצער נשק גרעיני. זה הצורה. מה המהות של הדבר? המהות של הדבר זה שבעצם איראן נכנעה למערב. אוקיי, זאת המהות. רגע, ומה המהות של זה? שיש כוח אחד שהתבטא לכוח אחר. ומה המהות של זה? יש עוד מהות, מהות, מהות. מהות עד שתגיע לסוף הסיפור. הרבה ספק, זה היה אי אפשר. נדעת כאן שלוש דרכים ש... מה? לא, זה לא מה ש... תקשיבי. תראי, פה יש דרך שבטוח מגיעים. היא ארוכה, אבל בטוח יש אוכל בסוף. כל שאר הדרכים גם בטוח אין. אתה יכול להגיד להגיד שיש, אבל אין. מסופר ברבי נחמן, שהיו אנשים שבאו אליו לספר סיפורים מסוימים. הם כאילו חשבו שהם חכמים. ואלה שלידו אמרו לרבי נחמן, אמרו לו, תראה איזה סיפורים טיפשים הם מספרים, כאילו, תעיר להם. רבי נחמן אמר, אין צורך להעיר להם, תן להם לספר את כל מה שהם רוצים, בסוף הם יתבלבלו, והסיפורים שלהם ייגמרו, כאילו, בסוף יראו, בסוף לא הבינו את הסיפורים של עצמם. כאילו, למה להפריע לו ברצף? תן לו להמשיך, והוא בסוף ייפל מעצמו, כי הוא בסוף ייגמר לו הסיפורים של עצמו. עכשיו, מה זה באנלוגיה? באנלוגיה לחברת חשמל. יש שכל אחד, שלצורך העניין, אני המשווק הראשי שלו. אני אשמח שאני אכיר את המתחרים, אני לא אומר שיש, אני אשמח להכיר אותם, את הקולגות, לא תמיד, את הקולגות, אשמח להכיר אותם. כרגע אני לא מכיר קולגות, אני לא מכיר מישהו שמכיר קולגות. ובכל מקרה, אני מייצר את השכל הראשי, ומתוכו יש כל מיני נגזרות, נגזרת כזאת, נגזרת כזאת, עכשיו יש מורים שמלמדים דברים כאלה ואחרים. ואני אומר לו, בוא תקנה חשמל מהמקור. אומר לי, לא, אני קונה חשמל מהו. אני אומר, אין בעיה. בבקשה, תגיד לו את כל מה שאתה רוצה, עכשיו תעמיס על המערכת שלו, את כל הרצונות שלך שימלא לך שם. מה שיקרה, שגם אתה וגם הוא בסוף יצלחם שביטה, שניכם תצטרכו שביטה, אבל תצטרכו לבוא לחשמל הראשי שיספק את הצרכים. מה שאני בא להגיד, שבדרך הזאת היא אומנם נראית לך ארוכה, אבל היא ב-100% עובדת. אפילו לא יהיה דבר אחד בחיים שלך שאת לא תחווי הבדל. שאת לא תחווי את האחדות, בסדר? את העושר, מה שאת רוצה. תביני, כי אם את עושה מדיטציה, אני מסביר פה במדיטציה, אם את עושה מדיטציה, אז מה חוויתה? משהו. אוקיי, ועכשיו אתה בתוך הבית, בחם לך, ואתה מדליק מזגן, אז מה חוויתה? צמצום. אבל אם, מה אני אומר? אני אומר משהו אחר, אני לא אומר, עזוב אותי במדיטציה, מדיטציה זה לאנשים, נגיד, שאומרים,
יותר טוב שיעשה מדיטציה שלא יגרום נזק. משהו כזה, כי הולך לדע עכשיו ותחיל להשתמש משתמש בשכל שלו, יכול לגרום נזק לחברה, שב תעשה מדיטציה, אל תפריע, כאילו אתה טוב כשאתה ישן, משהו כזה. שב תעשה מדיטציה... כן, כן, תירגע, תירגע. שב תעשה מדיטציה, אל תציק, לך תעשה מדיטציה, תמשיך שם. אבל אם אתה רציני, אתה לא עושה יותר שום מדיטציה, אני כל יום מתעסק בעשייה, בכל מה אני לא חושב, למה, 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 מדוע, מה מות, מה הצורה, מה אני רוצה, מה פה, מה שם, ואז מתוך זה קופץ לך בסוף, למה אני מבדיל בין יש מזגן לאין מזגן? למה אני מבדיל בין יש חום לאין חום? למה אני מבדיל בין יש קור לאין קור? למה אני מבדיל בין הטמפרטורות? למה אני מבדיל בין התחושות? למה זה? למה אני מבדיל בין דבר להיפוך? למה אני מבדיל במה שאני רואה למה שאני שומע למה שאני מרגיש? למה אני מבדיל במה שאני חושב שקרה למה שאני חושב שקורה? נגיד זה נגיד ניקח חוויית זמן. שאתה חווה את חוויית הזמן שלך. שאת באמת מרגישה איך את מבדילה בין מה שאת חושבת שקרה לבין מה שאת חושבת שקורה, לבין מה שאת חושבת שיקרה. ושימי לב לניסוח. לא אמרת את מבדילה בין מה שקרה למה שקורה למה שיקרה, אמרת את מבדילה בין מה שאת חושבת שקרה לבין מה שאת חושבת שקורה למה שאת חושבת שיקרה. כי אולי מה שאני חושבת שקרה ומה שאני חושבת שקורה, מה שאני חושבת שיקרה, בכלל הם עוד לא קרו. ואולי שלושתם כבר קרו. ואולי הם כולם קוראים כרגע, יכול להיות הרבה דברים, אבל מתי לאחרונה שאלת עצמך את השאלה הזאת, אולי מה שאני חושבת שקרה זה קורה עכשיו בכלל, אולי אני צריכה לפתור את הבעיה שאני חושבת שעדה אתמול, כי עכשיו קורית, אני רק לא רואה את אותה. עכשיו זה סוג של חוו, זה סוג של התבוננות, כי את כאילו מסתכלת לתוכך, למה אני כרגע מקלפת את הפוח אדמה, כי אני מבדילה בין מה שקרה, שאני זוכרת מה היה אז, ומה שקורה, ומה שאני חושבת שיקרה אם. אז אני אומרת, ומי אמר שיש הבדל? ואז פתאום מגיע שאין הבדל, ואז את חובה, עבר ועתיד אחד. הדוגמה פה, אבל הרעיון הוא שהשאלות צריכות לנבוע מתוך התהליכים. השאלה מה האמת, השאלה האם אני פה, השאלה מה המשמעות, מי אני, מה אני, זה צריך לנבוע, זה צריך לנבוע מתוך הפעולה היומיומית. מה אתה מבין, תגיד לי? איזה שאלות? קודם, מה אתה מבין? אני מבין ש... רעיונות מסוימים שדיבר עליהן, אם אתה רוצה לבדוק את ה... לבדוק אותם לעומק, לעומק שלהם, להרגיש את העומק, ולא רק להבין בשכל את העומק שלהם, אלא להרגיש את העומק שלהם, אז אתה צריך לבחון אותם בכל פרטי החיים שלך. דוגמה, נגיד חיסרון ויתרון. זאת אומרת שכל דבר, אתה מבין בהיגיון, כל דבר יש יותר מחיסרון. אבל זה יכול להיות שקל להבין בהיגיון. אם אתה רוצה להרגיש את זה, אז המשמעות של זה, שאתה צריך כל פרט ופרט בחיים שלך, כל תנועה, כל אירוע, כל מחשבה, לבחון מה היתרון מהחיסרון, מה היתרון והחיסרון, ואז אתה מרגיש באופן מלא. או שבסוף, כשתחשוב שאין הבדל בין חיסרון ליתרון, אתה באמת גם תחווה את זה על כל אחד מהפרטים שקודם הבאת על העניין. איך? יכול להיות שבסוף תגלה שאין הבדל בין חיסרון ליתרון. אבל אם אתה בכל דבר בחיים ראית שאין יתרון בחיסרון, אז שתגלה שאין הבדל, אתה גם תחווה את זה לכל דבר בחיים. מה המשמעות של הבדיקה? האם יש משמעות? תמתין, הוא. כן, אוקיי. הבנתי. עכשיו, אותו דבר לגבי כל דבר, עוד פעם, כל תובנה, נגיד, אין הבדל בין אמת לשקר, או נגיד, אני לא בטוח בשום דבר. כל פעולה, אם אני לא בטוח, למה עשיתי? איך ההבנה הזאת קשורה למה שאני עושה כרגע? איפה זה מתבטא? עכשיו, אני אומר, עכשיו, זה המון, אני נותן פה המון כיוונים, אבל הרעיון הוא שהשאלה צריכה להשתקף אליך דרך כל התהליכים, ואז גם התשובה תשתקף אליך בדרך כל התהליכים, ואז אתה תחווה בכל התהליכים את התשובה. תבין הכוונה? כמה רצית, מה אתה רוצה לשאול? יש כמה וכמה שאלות. כמה וכמה שאלות? כן. לא? כי... תתחיל מהשנייה. לא יודע, בסדר. אני אשאל את כולם עליי או שחלק... דבר, דבר, נו, מה השאלה? עכשיו, השאלה, למשל, לגבי הנושא הזה. אז יש נושא של איתנו וחסם, יש נושא של להרביש את כל דבר הזה. אז מה אני עושה? אני לא יכול... או מה? כרגע לפחות אני באופן אישי
לא מסוגל לחשוב על דבר אחד, על כל הפרמטרים האלה. אז בעצם מה זה אומר שבכל רעיון יש יתרון וחיסרון? ובכל רעיון יש מהות וצורה, כי אם היית מבין שכל השאלות האלה זה בעצם אותו שאלה בצור... הנה דוגמה, הרי כל התשובות, הרי כל הרעיונות הן בעצם תשובות לשאלה שלך. קודם כל, בכל דבר יש יתרון וחיסרון, ולכן עוד פעם חזרנו לשיחה הקודמת. דבר שני, גם נגיד מהות וצורה. הרי כל השאלות האלה, מה החיסרון, מה היתרון, מה האמת, מה שקר, מה יש, מה לא משנה, זה בסך הכל צורות שונות של שאלה אחת. מה? של כלום. אתה יכול להגיע לזה, זה כלום. של כלום, כלום, אתה סתם מבלבל במוח, זה כלום בכלל. מה כלום? איזה כלום? יש ממשי, טוב. טוב, נו, איזה עוד שאלה יש לך? אז רגע, קיבלת תשובה על זה? יש תשובה על זה? בסדר, אז... מה בסדר? אבל קיבלת תשובה על זה? זה מה אתה אומר בסדר? לא! אתה לא מרוכז. לא, אז מה... אתה רואה, זה דוגמה, רגע, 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 זה דוגמה שהוא לא שאל את השאלה מהחוויה שלו. זה הוכחה שהוא לא שאל את השאלה. אני אומר, אני רעב. אין אוכל. אוקיי. אבל היית רעב. אתה אומר, טוב, בסדר. אבל היית רעב. איך אתה אומר אין אוכל? אם אומרים לך אין אוכל, אתה אומר, טוב, בסדר. אז לא, היית רעב קודם. הנה, זה דוגמה. שאתה אמרת מאיזה שאלה להתחיל קודם, או מה לשאול, או אתה באמת, השאלה הזאת בערה בך, כי אם הייתה בוערת לך, איך יכול להיות שהם עובדים עליך ולא, אין תשובה. טוב, אין תשובה, בסדר. מה אין תשובה, בסדר? אני רואה לי רעב. רוצה לאכול. מה בסדר? תן לי את התשובה. הנה, זה דוגמה, כי השאלה, לא, גם השאלה הזאת, אתה שואל אותה מתוך הבנה. אתה לא, השאלה הזאת, השאלה ששואלת איזה שאלה להתחיל קודם, היא לא בוערת בך. למה היא לא בוערת בך? כי אתה לא רואה את היתרון בחיסרון שבכל דבר. אם היית רואה את היתרון בחיסרון, באמת היית שואל את עצמך. או יותר שואל את עצמך. גם אתה לדוגמה, בסיפור עם האוכל, שאתה היית בדיכאון, אתה לא יודע כבר מה להכין, כי אתה בעצם חווית את היתרון בחיסרון שיש בכל דבר. כי פתאום המוח שלך רץ, אלא יתרון חיסרון, יתרון חיסרון, יתרון חיסרון, אבל הוא לא רץ מספיק מהר כדי לראות שבסוף זה לא משנה. ולכן אתה נתקעת על היתרון חיסרון, ולכן חווית סוג של ביוס. אבל אם היית עם המוח הזה... אבל לא משנה בשביל שאתה, אבל חוויתי את זה, אבל אחרי זה זה הגיע... כן, אבל לא משנה... טוב, לא, לא משנה כי אין פתרון, או... מה השאלה בכלל? זה לא משנה. טוב, תמיד יש גם בלא משנה, יש דבר. רגע, אני אומר, אבל אם היה לך מוח יותר מהיר, אז בכל דבר היית רואה את היתרון בחיסרון, ואז כל יום היית חווה את התחושה ההיא, ואם היה לך שכל עוד יותר מהיר, אז היית מגיע ללא משנה הסופי. מה את אומרת? אני חשבתי על זה שכשהוא אמר, אני... טוב, לא חשוב, אני חוויתי באותו רגע חוויה חדשה, חוויתי שבעצם אנחנו מעולפים לא לחשוב יותר. זאת אומרת, תגידי לי, מה יש לך מה אנחנו הזה? אני מעולפת... וזה אנחנו, אין אנחנו. כאילו, רגע שאני עשיתי זה אצלו ואצלי. לא אכפת לי אנחנו, את דברי על עצמך, תקשיבי משהו. את בודדה בשדה הקרב. את בודדה בשדה הקרב, אין עוד מלבדך, וכולנו דמויות בדיוניות בחלום שלך, ואנחנו לא דומה לאף אחד, את צריכה לקחת אחריות. בסדר, להתקרקע. אז אני... לא להתקרקע, לעוף לחלל. אני חווה שבעצם אני, באיזה שמו קורא לו את זה, השכל שלי או משהו בעצם תכנת אותי, אני תוכלתי להפסיק לשאול. אם תוכלת להפסיק לשאול, אז למה את שואלת עכשיו? כי זה, אני הרגשתי פתאום את ה... פתאום יצאתי מזה, פתאום ראיתי כמה אני... המוח שלך גם מתוכנת להפסיק לשאול, וגם מתוכנת אחר כך לשאול עוד פעם את מה שהוא קיבל כבר את התשובה הקודם. יש לך שני תכנותים, סותרים. מצד אחד, אני יודעים בגלל לך. מצד אחד את מתוכנת לא... מצד אחד את מתוכנת לא לשאול, מצד שני את מתוכנת להמשיך לשאול ולשאול ולשאול, גם שאלות שאין להם תשובה. שאלות שאת בטוחה שאין תשובה, את ממשיכה לשאול. טוב, בוא תמשיך אתה. מה השאלה לא נוגש? מה אתה רצית לשאול? רגע, ריכוז בבקשה. מה אתה רצית לשאול? רציתי לשאול, עם כל התהליך הזה שאתה מדבר עליו, הוא נרכש או שהוא טבעי? כי אני רואה... נרכש, נרכש בצורה טבעית. באופן טבעי נרכש, נרכש באופן טבעי. יכול להיות שחומר הבערה שנראה. אני אתן לך תשובה אחרת, אני אתן לך תשובה אחרת, הסבל שלך הוא נרכש או שהוא טבעי? זה שרע לך, זה תכונה נרכשת או תכונה טבעית? זה שאתה מבדיל בין טוב לרע, זה שרע לך, זה שאתה רוצה להיות מאושר, זה נרכש או שזה טבעי? זה שרע לך?
זה שרבי? זה שאתה רוצה שיהיה לך תמיד יותר טוב, זה נרכש או טבעי? זה נהיה לי טבעי. נהיה לי, רצוני... נרכש. אז גם השני נרכש. כי נגיד... גם השני נרכש. תרגיש רע, אז... גם השני נרכש. אם השאלה נרכשת, גם התשובה נרכשת, השאלה הטבעית גם התשובה הטבעית. סתם, לא משנה. אתה בעצם שואל, הוא בעצם שואל שאלה אחרת. האם אני מסוגל... זאת בעצם השאלה ששאלת, האם אני מסוגל? אולי אני לא נולדתי כזה. זאת בעצם השאלה. אז אני אומר, האם אתה... תראה, אם אתה תגיד לעצמך, זה שאני תמיד רוצה להיות מאושר, ככה נולדתי, ואין איזה פתרון. אם זה מה שאתה חושב, אתה לא צריך לעשות את המהלך. אתה אומר, לא, מה זאת אומרת? זה שאני תמיד רוצה להיות שיהיה לי יותר טוב, זה שאני תמיד רוצה להיות מאושר, זה לא טבעי. זה נרכש, ואני יכול לשנות את זה. אז אם אתה יכול לשנות את זה, אז גם הפתרון הוא נרכש. הבנת? כן. הלאה. לגבי מה שנאמר פה, שאתה, אם אתה בוחן את הרעיון בכל הפרטים שלו, כשאתה שואל, אז אתה שואל בנקודה של אמת. אז אתה תקבל תשובה. של הרבה יותר אמת. כן, אז יש שאלה, לא, הנקודה הזאת לא ברורה לי, לא ברור לי. מה, יש נקודה מסוימת? יש כאילו מצב נפשי מסוים שאתה מגיע אליו? לא, לא מצב. אני אתן לך... לא, עוד פעם, אני אסביר לך. אני אסביר להגיד בעשרה פרטים, גם אני יכול לשאול. אני אסביר עוד פעם. אם אתה עכשיו כואב לך, בוא נגיד, נלך עוד פעם לרעב, אתה רעב. ואתה אומר, מה אני הולך לאכול? עכשיו, אתה מרגיש... מה אני אלך לאכול? זה שאלה. מה אני אוכל עכשיו? מה אני אלך לאכול? זה שאלה. שאלה, אתה מרגיש אותה. ואתה שואל את עצמך, למה אני מבדיל בין רעב ללא רעב? אתה שואל את זה כמו שאתה שואל, מה אני אלך לאכול? זה הכוונה. זה לא מצב מסוים. אני מסביר לך בתחושה. מה אתה מוכן? תראה, לראות, אתה רואה את הקיר? כן, אתה נוגע בכיסא. מה אתה מוכשית? לגעת. נכון. מה, זה הכוונה. אתה שואל את עצמך, מה אני אוכל עכשיו? או דוגמה נגיד, מי שם פה את זה וזה? או למה זה קרה? אתה שואל דבר, למה מרביצים לי? או למה אני מבדיל בין מרביצים לי? לא מרביצים לי. אתה שואל דבר, למה אני מבדילה אם כואב לי או לא כואב לי? וכשכואב לך, את אומרת, למה כואב לי? את אומרת, למה כואב לי? או למה אני מבדילה בין כואב לי או כואב לי? מה, אתה מבין הכוונה? לא, אבל יש נקודה מסוימת שאתה מתאפס? יש נקודת חיפוש? אני נגיד, בחיפוש שלי, לא היה אכפת לי למה כואב לי. אכפת לי למה אני מבדיל, כואב לי, לא כואב לי. לא עניין אותי למה כואב לי. הבנתי שזה לא משנה. כואב לי, לא כואב לי, לא משנה. הבנתי שגם לא נכתב לי הלירה אחר כך. ובכל מקרה יש יתרון בחיסרון, שהיה הרבה הבנות שמורבבות שם, אבל אני חוויתי, לא של הלירה, הלירה, אבל חוויתי את הלמה אני מבדיל, למה אני מבדיל. כאילו לא הציג לי, הציג לי למה אני מבדיל. זה מה שהציג לי, למה אני מבדיל, למה. ואז אמרתי, רגע אחד, למה אני מבדיל? ומאיפה נובעת ההבדלה? ומי אמר שזה אמת בכלל? אז לא היה שום שאלה. אוקיי, אבל השאלה למה אני מבדיל, כאילו במשך היום היה מישהו לאחרונה שאמר לי שהוא הפסיק לשאול שאלות לאחרונה. ותכף יקפוץ ויגיד שהוא לא אמר. לא משנה, אבל באתי להסביר לו שכל דבר, לא משנה. באתי להגיד שכל דבר זה שאלה. כשאתה פותח את המקרר, איפה נמצא הגבינה? זה שאלה. כשאתה אומר, כשאתה מורח, רגע, מרחתי מספיק, זה גם שאלה. כשאתה שותה, הפרס פתוח, רגע, לסגור את הברז או לא לסגור את הברז, לסגור את הברז, כל דבר זה שאלה. הכל זה שאלה. אבל כל עוד אתה חווה את הטיעון שלך, יש מקום בזמן, עכשיו מדבר איתי מהעולמות האלה. אוקיי, עזוב את העולמות. מקום בזמן, יש אופציות. יש שאלה? בטוח. גם עכשיו אתה למדת את זה מתוך חוויה. למה? אתה חווית את מה שאמרת עכשיו? אני לא יודע... בעצם זה שיש אופציות זה מחייב את זה שתהיה שאלה? כן. יש הרבה סינים, זאת אומרת שאתה עכשיו חווה את השאלה כמה סינים יש? אתה עכשיו חווה את השאלה, תראה, אתה מאושר? 100%? לא. אתה יודע מה אחת מהסיבות שאתה לא מאושר? אני אגלה לך, כי אתה לא יודע כמה סינים יש. יש שאלה שמציקה לך, כמה סינים יש? אני חייב לדעת כמה סינים יש כרגע. איך קוראים לילד הסיני שנולד שלשום? עכשיו, האם אתה כרגע חווה, שאתה לא מאושר בגלל שאתה לא יודע כמה סינים יש?
הרי מה אמרת? יש הרבה אופציות, ואם יש אופציות, יש שאלה. אבל אתה באמת חווה את השאלה שנובעת מעצם קיומם של האופציות. דוגמה, יכול להיות שיש הרבה יקומים מקבילים, אז אם יש הרבה יקומים מקבילים, אז מה יש פה כרגע? אבל אתה באמת חווה את החיסרון, למרות שזה אולי דוגמה לא טובה לקומים. בוא נגיד, נעצור לסינים, למה היא לא טובה? זה גם שאלה. לא, אני מבינה, לברוח או לא לברוח? לא, אני רוצה לסיפור של האופציות. אני אומר כזה דבר, אתה אמרת, בעצם זה שיש אופציות, בעצם זה יש שאלה, נכון? עכשיו, האם אתה בעצם חוב? מה אמרת? שעצם זה שאתה מודע לקיומם של אופציות, בעצם זה יוצר אצלך השאלה. אבל האם אתה עכשיו חווה את כל השאלות האפשריות? הרי יש את כל האופציות. אתה מרגיש את השאלות, אתה מרגיש את כל, אתה מרגיש שמציג לך כמה סינים יש? אני לדוגמה, אז בסיפור בהגדה, אני הציק לי, אני הבנתי שאחד הסיבות שאני לא מאושר, זה כן לא יודע כמה סינים יש. כי אני חווה חיסרון, רע לי מאוד שחסר לי אינפורמציה כמה סינים יש. ומאחר שיש גם אופציה לחשוב שאין סינים, אז גם חסר לי, גם רע לי מזה שאני יודע כמה סינים יש. כי יש גם אופציה שלא נמצאים, יש לי ספק אם הם נמצאים או לא, אז רע לי בכל מקרה. אז זה סוג של רזולוציות לחוש בתוכך את השאלה כמה סינים יש כחסם בפני להיות מאושר. אתה לא מבין את הקשר, אז אתה גם לא מרגיש, ברור, בסדר, בסדר, אתה לא מבין, אז בכל שני שאתה גם לא מרגיש. מה שלא בכך, לא מי שלא מבין. אם אני הייתי מבין, תלו ברור, אבל עוצמת ההבנה כעוצמת ההרגשה, אני חושב. שאלה מה זה, אוקיי, לא כנס לזה, אבל מה הקשר? תזו לי את הקשר. לא אסביר, בוא נעשה שלא אסביר את הקשר. תגמי את הקשר לבד. קשר ברור, קשר מתבקש, אבל המסר הוא אחר. אתה אמרת שבעצם קיום של האופציות, אבל אני אמרתי לך, אתה לא מדבר את זה בתוך חוויה, כי אם היית מדבר את זה בתוך חוויה, היית צריך לחוות אינסוף שאלות, כי יש אינסוף אופציות. נכון. אתה לא חווה, זה אומר שלא אמרת את זה מתוך חוויה. אני לא יודע מה זה לחוות. אתה אומר לי חוויה. אתה לא יודע מה זה לחוות. מה זה לחוות? אתה לא יודע מה לחוות, שאתה שואל למזגן חם או קר, אתה מרגיש את זה? אתה מרגיש. אתה אומר, המזגן דולק, חם, קר, אתה מרגיש את זה? כשאתה שואל כמה סינים יש, אתה מרגיש את זה כמו חם ניכר לי? בחשיבות אולי. מה? בחשיבות, העוצמה של החשיבות. אז בחשיבות, אתה אותו חשיבות? לא. לפעמים זה אתה לא מרגיש, חשיבות מרגיש אותו דבר. מה את מבינה לעצמך? אני מה שבעצם אני עושה, זה מסביר לך איך לחבר את החוויה להבנה. זה בעצם הסיפור. כי את תמיד אמרת, אני נתקעת, אני נתקעת. אני מבינה, אבל לא מרגישה את זה, אוקיי? או משהו כזה. אני צריכה לשים לב יותר על הפעולות היומיומיות שלי, כל הזמן לבדוק יתרון, חיסרון, ברור, מה אני רוצה. ואז מה יקרה? ואז אולי תתחבר לך ההבנה לך. אני טוען שאם את שואלת למה אני עושה, מתוך השאלה למה אני עושה, תבוא השאלה למה אני רוצה, מתוך השאלה למה אני רוצה, למה אני מבדילה, ואז מתוך זה יבוא אני לא מבדילה, אני לא יודעת אם יש הבדל או אין הבדל, ואז במילה גם לא תהיה שאלה למה אני רוצה, ואז ישנה לך את כל החוויה. כאילו, אני אסביר את זה, הסברתי הרבה, אני אסביר עוד פעם, האם כשאת שואלת למה אני מבדילה בין דבר להיפוכו, את שואלת את זה כשאלה חיצונית, או שאת פשוט רואה את כל החיים שלך לפרטי פרטים ומתוכם יוצאת לך שאלה. את כאילו במו עינייך רואה בכל רגע ורגע, למה אני מבדילה פה, למה אני מבדילה פה, למה אני מבדילה פה. אתה מבינה? כאילו, קחי נגיד את השעה האחרונה, קחי שעה בחייך, תפרטי אותה כאילו, תכתבי בשנייה הראשונה, קחי נגיד שעה, כמה דקות יש בשעה? כמה שניות? 3,600. סתם. נכפיל, לא משנה, נעשה כפול 60, כפול 60, כפול 10, לא משנה. בכל מכן, נחלק עכשיו לחלקים, יש לנו המון. עכשיו, קחי נגיד דקה, 60 שניות, תסתכלי לכאן, נגיד דקה. קחי דקה, תספרי לי איפה בדקה האחרונה הבדל 60 פעם בין יש להם. לפחות 60 פעם. בדקה אם אני אגזה זה טוב, אם בדקה אם אני עושה אחד זה טוב. לא, אני אומר לך, היה רגע, שנייה. עד 60 שניות ידעת שאת פה? אני יודעת שאת קיימת 60 שניות, הנה כבר מצאנו, הבדלה ראשונה, 60 שניות הבדלתי אם אני פה, בחי בחצן, הנה הבדלה ראשונה, יש פה, אין פה, אבל יש כאלה עוד המון, זה לא עוד זה, את הבדלת בהמון פרטים, הכוונה זה סוג של מודעות, מודעות בסיסית, תהיה מודע
במשך 60 שניות תהיה מודע למה חווית בחוויה, מה היה שם ב-60 שניות האלה. עכשיו, אם התבדילי, אם עכשיו אני לוקחת דקה, ותראי איפה הבדלתי בין דבר להיפוכו בשנייה, כי בשנייה מספר אחד, הבדלתי בין דבר להיפוכו פה, בשנייה שתיים פה, בשנה שלה, תראי את זה, אז אחר כך כשתשאלי למה אני מבדילה בין דבר להיפוכו, כאילו תראי את זה בכל פרט לפרט. ואתה תגיד, אין הבדל, אז בכל פרט לפרט אין הבדל. מבינה מה אני אומר? אני אתחיל אחד אחד, זה עוד קשה לי מה שאתה אומר. או שאני אכתוב את זה? לא משנה איך תעשי את זה. תראי, אני לא אכפת לי מה תעשי, כאילו, בוא קודם כל אתם מה הבן במסר הכללי. כשאני אסתכל, נגיד, ניקח פעולה שאני עושה. איזה עשית היד? נבדוק למה עשיתי אותה. במה זה נובע? במה זה תלוי? למה אני... יש דוגמה, יש אני אשאל למה עשיתי, יש אני אשאל למה אני חושבת שעשיתי. מה שאלה? מי אמר שעשיתי? אולי לא עשיתי? אולי לא עשיתי היד? מי אמר שזה עשיתי היד? הבנו את הנושא? מה אתה מבין? אני רוצה לשאול אותך גם לגבי, אוקיי, בואי נפסק למה אני מבין, אני מבין שכאילו תשים לב שלאחרונה אתה יותר מרוכז, התחלת להגיע למפגשים לאחרונה. שמת לב לזה? פעם היית שואל בלי קשר, עונה בלי קשר, או עם קשר קלוש כלשהו. גם שאני, הנה, עכשיו פעם ראשון אומר, לא, קודם אני אתן את התשובה, אה, נעבור לשאלה הבאה, כי הוא מרוכז. כן, אוקיי. הבנתי עוצמת השאלה, בישים שאני מבין שזה בעצם עוצמת השאלה היא כעוצמת הבדיקה. עוד שאתה בודק אותי, אבל אז אתה... קחי, קחי. תודה. כן. זה יותר פענוח שלי, של הדברים שאתה מאשר את הבן, כמו שאמרת, ככה, תוך כדי גם עלול לי קודם. יש במה שאני שם לב שבשאלות עצמן קורה, יש... בסדר, קמצנית? נו. יש תהליך נוסף שקורה בשאלות עצמן. שאלות עצמן, יש את השאלות עצמן, ויש עוד משהו שמתבונן עליהן, על התהליך עצמו. אוקיי, שמתבונן על השאלה ועל התשובה. כן. שהוא משהו כאילו שממנו נובעים הדברים יותר מאשר השאלה עצמה. זה גם נכון, כי השאלה והתשובה זה גם שתי מחשבות. יש מחשבה של שאלה, ויש מחשבה של תשובה. אין משהו שנובע עליהן. עכשיו, יכול שבן אדם, לדוגמה, אני הסתכלתי שאם... אבל גם מתבונן עליהן זה שאלה ותשובה. גם שאתה מתבונן, רגע, מה אני חושב על השאלה, מה אני חושב על התשובה, וואלה, הבנתי משהו מהשאלה ותשובה, זה גם עצמו שאלה ותשובה לגבי השאלה ותשובה. כן. אבל יש איזה סוג של הבנות אחרות, כאילו, שהן כאילו הבנות יותר מהותיות. לא משנה. יותר מהותיות או שנראות לך יותר מהותיות? שנראות לי יותר מהותיות. אוקיי. נראות לי יותר פנימיות, נקרא לזה ככה. עכשיו, יש את הקטע הזה, דוגמה של קורס. אני בגיל מסוים, נניח, ראיתי קורס, נפלה, פותחים, נופלת, אחרי כמה פעמים הבנתי, זה ככה. אז מה שלדעתי אנחנו עושים, לפחות כמו שאני מבין, שזה תהליך הפוך. שאתה מבין גם כן, לא רק את הדברים כפי שהם, שאתה בודק ואתה שואל, אז אתה מתחיל לראות את הדברים, משהו בתוכך, בתהליך של הבדיקה. אפילו בקטע של כוס נופלת, נגיד את נופל, זה לא נגיד, נגיד אתה אומר, אל תפיל אותו, תחזיק חזק שלא ייפול. כשאתה אומר למישהו, תחזיק חזק שלא תיפול, או תחזיק חזק כדי שזה לא ייפול, אתה מודע למה עבר לך בראש באותו רגע? אתה בעצם באותו רגע האמנת, דימת, במדמה, אמרת, אם פעם יש לך במוח תמונות דומות, שדומות לסיטואציה הזאת, ואתה עושה איזה שקלול, חישוב מסוים, שאתה אומר, מאחר שזה דומה, וזה דומה, וזה דומה, וזה דומה, וזה דומה, אז אני מאמין שאם הוא יפתח את האצבעות, זה ייפול. אז אני מאמין שאם זה ייפול, זה יישבר, ואני מאמין שאם זה ייפול, שאם זה יישבר, אני לא ארצה את זה, ואני מאמין שאם אני לא ארצה את זה, אני ארגיש רע, ולכן אתה אומר לו, תחזיק את זה, אבל זה, אבל זה משנה לך בראש באותו רגע. צריך מודע לזה. מה, למה אמרתי לו? עכשיו, דרך הלמה, למה זה כמו מקטח, למה אמרתי לו, תחזיק שלא ייפול, למה? אז אתה פתאום מגלה מה היה מאחורי האמירה הזאת. אז אתה מרגע, מי אמר שזה אמת, ומי אמר שמה שאני זוכר זה אמת, מי אמר זה, מי אמר זה, מי אמר, רק שרדה כלום. זה בעצם תתניק ההפות. מי אמר לסכם. צחנו, למה? למרות שלפעמים זה נראה כאילו,
לפעמים זה נראה כאילו אתה לוקח, לפעמים אני שם לב שאני רואה שאתה, שאני חושב שאתה רואה, שאני חושב שאתה מושך לצד מסוים. וכבר כמו שאמרת לי קודם משהו, היא אמרה, שאתה לה היפוך. אבל זה עצמו, זה לא מצד מסוים, נכון, מצד מסוים, מצד מסוים זה מוציא אותה מהאחיזה, מצד שני זה תופס משהו אחר. נכון. עכשיו, אני טועה לגבי העניין הזה, כאילו, ואז אמרתי, אוקיי, מה אני מציע? כאילו, מה כבר יש להציע? מה היה? נקרא לזה ככה. זה קרה לא לאחוז. לקפוץ. וצריך לעשות את הדבר הזה כל כך מלא. אני אגב עכשיו רוצה להגיד לו, אני רוצה להגיד משהו אחר, אני רוצה להגיד משהו אחר. מבחינתי, סתם, אין מבחינתי, כדאי שאין לי סתם. בכל מקרה אני רוצה להגיד כזה דבר. הרעיון זה להתאים את החוויה להבנה על ידי שאתה מתחיל עכשיו להפסיק להיות צבוע. למה? כי היו כמה וכמה אנשים שהם באו, מה שנקרא, מדברים גבוהה גבוהה. אני ואני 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 כמו בתוכנית, כמו בסרט הגונב וגנב פטור, נכון? יש שם סטייר, עם זאב רבח, עם זאב רבח, כן, רגע, יש בסצנה שאחד מתחפש לזה שהוא כאילו אלוף עולם בקראטה, אז אומרים לו בוא תעשה הדגמה ללוחמים, ואז הוא עושה היא, אז בסוף הוא חוטף בכלל שעושה פצוע. כאילו, בסדר, אתה לא יכול לעבוד על כולם כל הזמן, אתה עובד על עצמך וזאת רלן. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, אני בא להגיד שמלא אנשים באו ב... אני ואני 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 ואני, אני אלוהים בכלל, גם ברו את אלוהים, לא משנה כל מיני כאלה, ואז פתאום אתה שם לו רגל והוא נופל לו, ורק עשית לו רוח והוא נפל מהרוח. אתה יודע למה? כי זה בעצם פער בין חוויה להבנה. אני לא מבין את הקשר. אני מבין, כי הוא לא חווה את מה שהוא מבין. אם בן אדם אומר, אני מבין שלא אכפת לי מה חושבים עליי, אז לא אכפת לך מה אני אומר לך. אבל מי אמר שזה מה שהוא אמור להבין? מה? מי אמר שזה מה שאמור להבין? מי אמר שזה מה שאמר לי שהוא אמור להבין? מבחינתו הוא לא חווה את מה שהוא חושב שהוא מבין. אבל מה הוא חושב שהוא מבין? שלא אכפת לו? כן. מי אמר שזה לא אכפת לו? הוא חושב שלא אכפת לו? מי אמר שהוא חושב שלא אכפת לו? הוא אמר שהוא חושב שלא אכפת לו. הוא אומר, אני אומר לך לא אכפת לי? ממה לא אכפת לו? למשהו שם. זאת אומרת, לא אכפת לי, בן אדם אומר, והיה בן אדם שאמר לי, אתה יודע למה אני מגיע אליך? כי אתה אומר לי את כל מה שאתה חושב. כי אתה לא פחד, כי אתה אומר מה שנראה לך, כי איתך, כי אתה מדבר פתוח. אמרתי לו, אל תעשה, כאילו מה, אתה אומר לי כן, תגיד לי מה שאתה חושב, תגיד לי מה שאתה חושב, אני לא אפגע. אמרתי לו, מה, חבל, כאילו מה, אתה מנסה לעבור, כאילו מה, אתה עובד על עצמך. אתה רק מנסה להרשים את עצמך כשאתה אומר שאתה לא תיפגע. ואני יודע בדיוק מה אתה יכול להיפגע. כי אם הוא באמת לא נפגע בשום דבר, הוא יכול להחליף אותי לצורך העניין. עכשיו... למה אתה כזה נכון? לא, הוא לא יכול להיפגע, הוא יכול להיפגע. אני יודע מה הוא יכול להיפגע, אם יגידו לו שהוא לא קיים, הוא ייפגע. אם הוא היה מסוגל לחשוב שהוא לא היה קיים, הוא נפגע. לא משנה, אני יודע מה הוא לא יודע. אני יודע, אני רואה כאילו מה הוא חובר. לא משנה. אני לא מפחד, תגיד לי מה שאני רוצה, תגיד לי מה שאני רוצה. אפילו יום אחד מישהו שאמר, אין בעיה, בוא נעשה דוקרב. אתה תגיד לי מה שאתה חושב עליי, אני אגיד לי מה שאני חושב עליך, ונראה מי יישבר קודם. משהו מסוים. סיפורים, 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 כל אחד והסיפורים שלו, כמו שאחד שאמר, אתה לא יכול לשכנע אותי שיש אלוהים. כל מיני סיפורים כאלה, אז אמר, ובזמן בן אדם חושב שהוא חכם, לא משנה, ואז יום אחד, הוא כאילו אמר, אני ואני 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 ואני, לא משנה, ואז יום אחד היה איזה משהו מסוים, אז אמרתי לו, תקשיב, אתה ככה. אך, מה אמרת לי שאני ככה? מה עשית לי? איך פגעת בי? איך דיברת עליי? אני לא יכול, לא רוצה ללמוד ממך יותר. רגע, אבל אתה אתמול אמרת לי שאתה בא ללמוד אצלי כי אני אומר לך מה שאני חושב עליך ושאתה לא תיפגע, מה קרה פתאום התהפכת? לא, אני פתאום גיליתי משהו ו... ללמד, מי אתה מרמה? סוג של מרמה. היה מישהו אחר שתמיד יש קשר בין אותו מישהו אחר למישהו אחר, היה מישהו אחר שאמר אני אין לי יותר חרדה חברתית מאיזה משהו שם, אין לו חרדה, יש לי חרדה ממשהו אחר, ואז התברר שהמשהו אחר זה בכלל חרדה חברתית. לא משנה, אנשים כאילו רק עושים דאווינים. עכשיו, הסיפור, שיש פער. יש פער בין מה שאתה חושב שאתה, לבין מה שאתה באמת. אתה כאילו מדבר, רגע, בואו נבדוק, בואו נראה מה... יש עוד פרק יפה, בסיינפלד. אוקיי.
שג'ורג', תקשיב תלכשו בסיינפלד, יש משהו יותר אחר. שג'ורג' בסיינפלד יש פרק שהוא מעמיד פנים שהוא והוא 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 והוא, ואז ההורים של הארוסה שלו יודעים שהוא מרמה. והם נותנים לו, אומרים לו, כן, נכון, אנחנו יודעים, ואומר, יש לי איזה בית באיזה עיר וזה, אז הוא אומר לו, תיקח אותנו לבית. והם יודעים שאין שם בית. והוא אומר להם, רגע, אבל תראו, אבל יכול להיות פקקים, ויכול להיות זה, ויכול להיות זה. אנחנו רואים לו פקקים, תראו, אבל הם נתארץ, אנחנו נהגים נתארץ, בסדר, בסדר, קח אותנו לבית, ואז הם מגיעים לעיר, אז הם אומרים לו, טוב, אז הוא אומר להם, תראו, אבל הנה כבר הגענו לעיר, אתם רואים, אני פה, פה, אומרים לו, כן, לא, אבל אנחנו רוצים להיכנס לבית, איפה הבית, רוצה לשאול צריך כוס קפה, איפה הבית? פה, שם, שם, פה, ואז פתאום הוא עוצר באמצע הדרך, ואז אומרים לו, טוב, למה אתה עוצר? יש לי, אני אולי אעביר לו מכוון בצמיגים, אין בה, אנחנו נתקן את הצמיגים, אנחנו רוצים, קח אותנו לבית, יש לנו, לא, אבל מה, אתם לא ממהרים מחר לעבוד בבוקר? לא, לא ממהרים, אבל אנחנו רוצים, קח אותנו לבית. ואז הם באמצע הלילה תקועים בשוב, אומרים לו, טוב, איפה הבית שלך? הוא כזה מתחיל לדבר, אומר, עבדתי עליכם, אין לי בעיה, אין לי בעיה. לא, תגיד לי, אז אומרים לו, מה אתה חושב, שלא ידענו? ידענו. אז הוא אומר להם, אז אם ידעתי, אז למה אתה רוצה לפה? כי רצינו שתראה כמה אתה טיפש. עכשיו יש, נגיד, לדוגמה סתם, יש נגיד, אנשים נגיד, שחושבים עליהם כל מיני דברים. עכשיו אני יכול בשנייה להראות לו שהוא טועה. סתם, ברמה, לא ברמה של אין הבדל, ברמה של יש הבדל. מה אתה חושב, שככה? אני יכול להראות לך שזה הפוך. סתם, בתוך היש הבדל אני יכול להראות לך שזה הפוך. אבל אני אומר לו, עד רבה, הוא חושב עליה ככה, ועכשיו הוא בונה בניינים, והוא אל יד ככה, וככה וככה. נכון, יש פה, אני אומר, כמה, מה יקרה לו שהוא יגלש את כל זה שהוא חשב בטעות בכלל. וחוד מזה, לי זה גם יותר מעניין. כי וואלה, הוא חושב עליי משהו לא נכון, ועכשיו זה יותר מעניין, כי אם הוא יגלה את כל האמת, זה כבר לא מעניין. עכשיו אנחנו עושים במשחק הזה, משחק הזה, וזה כאילו הוא חי באיזה עולם דמיוני, אבל בסדר, בוא נצא לו לפעול בהשלה, עכשיו נחזר לי, נשחק את המשחק. נשחק ככה, ונשחק ככה, ונשחק ככה. עכשיו, מה שאני בא לומר, שהיו אנשים שהם ככה וככה וככה וסיפורים, ואז עשו להם בדיקה, סתם בדיקה שגרתית, לא איזה בדיקה, איזה מסלול מפרך, איזה משהו. בדיקה קטנה ככה, תביא סתם בדיקה אלמנטרית, מה שנקרא. תחזור, תגיד לי את ה-ABC בעל פה. תספור מ-1 עד 10. ופתאום התבלבלו, בוא נבדוק אותך בלוח הכפל. אני לא יודע, תראה, סיפורים ועניינים, אני כבר לא רציתי, אני... פתאום בן אדם מתחיל להביא טענות ומענות, רגע, אבל אתמול אתה אמרת הפוך, ואתה בכלל לא משנה, לא מספרים בסיפורים האלה. בכל מקרה, כל הסיפור הזה נובע מתוך פער בין דיבורים לבין חוויה. למה? כי אתה מדבר, מה שרבי נחמן אמר, מה שהקראתי קודם, שכל חייך תתפלל, שפעם אחת בחייך תגיד משהו אחד שאתה, של דיבור אחד של אביב, ולכן פעם אחת תגיד משהו שאתה באמת מתכוון אליו, פעם אחת. אז זה הכל דיבורים ודיבורים, הכל דיבורים, מה שאני אקצין, אפילו שאתה אומר יש קיר, אתה בטוח שיש קיר? לא, אז למה אתה אומר יש קיר? מה אתה יודע שחלטת שיש קיר? אולי אין. עכשיו אני אומר, יש כאלה שגם לא מבינים מה שאלתי בכלל, מה זאת אומרת, יש קיר, יש קיר, מה הוא מדבר בכלל? בסדר, זה גם נושא אחר. אבל הרעיון שהפער בין החוויה להבנה, הוא גם מתבטא בכך שאתה מדבר, ואתה לא... אתה לא מחובר למה שאתה מדבר. ולכן כרגע, ואז בן אדם בא בתלונה, אומר, רגע, למה אני ככה וככה וזה לא עובד לי? כי אתה מרמה את עצמך, כאילו אתה מעמיד פנים, אתה כאילו, זה כמו נגיד בן אדם, נגיד שהוא רעב, אז אומרים לו, כך אוכל, עכשיו, הוא לא מודה שהוא רעב, אבל הוא בא למכולת. אז אומרים לו, אוקיי, עכשיו, אני יודע שהוא רעב, אני מביא לו אוכל. עכשיו, הוא לא נעים לו להגיד שהוא רעב. אז מה שהוא עושה, הוא לוקח את האוכל וזורק אותו ואומר אכלתי. למה? כי הוא, מצד אחד הוא מודה שהוא רעב, מצד שני הוא לא מספיק מודה שהוא רעב כדי שיהיה לו אומץ לאכול. אז מה שקורה זה שהוא לוקח את האוכל וזורק אותו, ואז אחר כך הוא בא ואומר, רגע, האוכל שלך לא מסביר אותי. מה אתה יודע מסביר לך? אתה אכלת אותו בכלל? תגיד לי, מה אתה חושב לעבוד אליו? הוא אומר, כן, אכלתי אותו. מה אכלת אותו? אני ראיתי שזרקת אותו לשם. מה אכלת אותו? מי אתה מרמה? זאת אומרת, מה, גילית שזרקתי אותו לשם ולא אכלתי אותו? הרב בכלל קיבל סחרורת דברך. כי הוא כאילו קלט שקולטים אותו. אותו דבר, בא בן אדם נגיד למפגשים נגיד, בא דבר ואומר, רגע, למה זה לא עבד לי?
רגע, מה למה לא עבד לך? אתה עשית מה שאמרו לך בכלל? כן, עשיתי. מה עשית? איפה עשית? בוא נבדוק, בוא נבדוק מה עשית. לא עשיתי פה, לא עשיתי פה, לא עשיתי פה. נו, מה הפלא שיצא לך משהו אחר? הראו לך מתכון, ואתה עשית לפי הוראות אחרות. זה דומה, נכון? זה אותו מילים, אותו אותיות, אבל עשית בסדר אחר, בקשר אחר. חצי דילגת, חצי התבלבלת, חצי עושה. זאת אומרת, לא יצא לי. אתה מאשים את מי שנתן לך את המתכון, עשית משהו אחר. בכל מקרה, מה שאני מנסה לומר, שהרעיון זה לחבר את החוויה להבנה. שכשאתה שואל, תשאל מתוך, אתה באמת, כאילו, להפסיק לעבוד על עצמך בעצם. זאת אומרת, מה האמת? אתה באמת חווה את זה? מה אתה מבלבל את המוח? עכשיו, וברמה הפרקטית, מה שאמרתי קודם, נגיד לו מה שאת עושה פעולה. עכשיו אני מנסה לחבר את זה למשהו יותר פרקטי בכל פעולה. יש מלא אנשים, כן, בכל דבר יש יתרון וחיסרון. באמת, בכל דבר יש יתרון וחיסרון? אתה באמת בכל דבר יכול להסביר לי מה יתרון וחיסרון? בכל דבר? כאילו, תמיד ככה וככה. באמת, תמיד ככה וככה? מה, כל פעולה ופעולה אתה מודע לה תמיד ככה וככה? זה מחבר את זה. מה רצית להגיד? לגבי ה... אני לא יודעת את העניין של הסין. של ה? שחברת את זה לסין, כאילו... למה? סין. לסין? אני אומר... לא הבנתי את העניין. יש אפשרויות. יש אפשרויות. השאלה היא נברת מהאפשרויות. האם אפשר לשאול שאלה אם אין אפשרויות? כדי לשאול שאלה, צריך שיהיו אפשרויות. אבל אתה אמרת קודם משהו אחר. אתה אמרת שעצם זה שיש אפשרויות, זה מחייב את זה שתהיה שאלה. יש, בלי אפשרויות לא תהיה שאלה. ויש, בעצם קיומם של האפשרויות תהיה שאלה. אני התכוונת, השאלה מה אמרת, כי לא אמרתי כמו שחשבת. יש, בעצם זה שיש אפשרויות, יש שאלה. אתה יודע מה המשמעות של זה? שעל כל אפשרות שיש, יש לך שאלה. האם באמת על כל אפשרות שיש אתה חווה שאלה? ומה האמת? אתה יודע מה אמרת עכשיו? האם על כל אפשרות יש, בגלל שיש אפשרויות, יש שאלה. בלי אפשרויות לא הייתה שאלה. אבל יש, מעצם זה שיש אפשרויות, יש שאלה. זאת אומרת, מעצם זה שאתה מסוגל לחשוב על שתי אפשרויות, יש לך את השאלה בין שתי האפשרויות. עכשיו, האם אתה כרגע, האם בעצם יש לך כרגע את כל השאלות, האם בעצם אתה כרגע חווה, האם אתה, אוקיי, האם יש, כמה אפשרויות יש, כמה סינים יש? אין סוף. האם אתה חווה את השאלה הזאת, כמה סינים יש? אני לא חובר, אני אגיד לך, כי כשאתה רואה, יש שתי אפשרויות באותו רגע שאמרת לי את זה. אתה לא מבין למה אני חותר. אז אני בסדר. אני חותר למשהו אחר, אני חותר לזה שאתה בעצם בשלב כלשהו מבין שאפילו זה שאתה לא יודע כמה סינים יש, גם זה חיסרון. עכשיו, אתה חווה את זה, אבל אתה כמו שאתה אומר, כואב לי הרגל, אתה אומר, רע לי מזה שאתה לא יודע כמה סינים יש. כי זה חיסרון. לא, כמו כואב לי הרגל, מרביצים לי, למה אני לא יודע כמה סינים יש? הפוך, רע לי מזה שאני יודע כמה סינים יש, כי אני בעצם חסר משהו אחר. רע לי מזה שאני לא יודע בו זמנית את הדבר להיפוכו. עוד פעם, כי הרעיון הוא שהשלמות נמצאת רק לפני האופציות. נכון. זאת אומרת שעצם זה שאתה חושב שיש אופציות, זה מחייב את זה שתהיה לך שאלה. השאלה היא האם אתה חווה את השאלות, האם רע לך במרכאות, מעצם זה שיש אופציות, הורה לך מאופציות מסוימות. פעם אני בזמן שהרביצו לי, לא אני רואה מזה שמרביצים לי, בדבר האחרון שאכפת לי זה למה מרביצים לי. אכפת לי למה אני מרביצים ומרביצים לא מרביצים. כיוונתי שזה, זאת אומרת, היה לי רע מעצם זה שיש הבדלה. תבין, עכשיו גם פה. האם אתה אומר רע לי מכך שאני מודע לקיומם של האופציות, או רע לי מכך שאני לא יודע אם זה כך או אחרת? דוגמה. X רוצה אותך? לא רוצה אותך, נגיד. עכשיו, אתה אומר בראש, היא רוצה אותי, היא לא רוצה אותי, רוצה אותי, לא רוצה אותי. רע לי מזה שהיא לא רוצה אותי. רע לי מזה שהיא לא רוצה אותי, או רע לי מזה שאני מבדיל בין רוצה אותי ללא רוצה אותי. מה אתה חווה? המהות זה שאני מבדיל בין שני. מה אתה חווה? המהות שלך, לא המהות שלך. אוקיי, מה שאני חווה זה שהיא לא רוצה אותי. יפה, יפה, בדיוק, בדיוק. זאת אומרת, אתה לא מחובר למהות בעצם. אוקיי, הבנתי. כי אתה חווה את הצורה החיצונית של הטוב והרע. אתה רוצה כשהלכת לאגף שאתה יודע ש... כן, כי אני יודע ששם אתה... זה דוגמה טובה. המחשה. זה דוגמה טובה. נכון, נכון. החזקת אותו בחזרה לעולם. נכון. זה שלא, זה סין. כי סין זה רחוק.
לא, בסוף תגיע גם לסין. בסדר. תחקור את זה, תגיע גם לסין. קיים להגיע מדרך המקום הזה. ולכן צריך... ולכן צריך להתחיל במקום היותר רחוק. להחמיא, הרגלים מפה. נניח. עוד פעם, אני אומר את הדברים הרגילים. עכשיו זה נכון גם לגבי טוב לי. טוב לי מזה ששתיתי, או טוב לי מזה שאין הבדל בין מה שאני רוצה לבין המציאות? עוד פעם, רע לי מזה שאני צמא, או רע לי מזה שיש הבדל בין מה שאני רוצה לבין מה שאני חושב שהמציאות? זה הלבה. טוב לי מזה שאני לא צמא, או טוב לי מזה שאין הבדל בין מה שאני רוצה לבין מה שאני חושב שהמציאות? אתה מבין, זה נכון גם לגבי הטוב, זה לא רק לגבי הרע, לא רק לגבי הרע תהיה מחובר למהות, תזכור שזה לא בגלל הצורה, אלא זה בגלל ההבדל שלך עם הצורה. אותו דבר, לא, אבל גם על הטוב, גם שטוב לך, רגע, טוב לי מזה שאכלתי, או טוב לי מזה שאין הבדל בין מה שאני רוצה עכשיו לבין מה שהמציאות עכשיו. גם על הטוב להיות מודעת. עכשיו, טוב לי מזה שאין הבדל במה שאני רוצה לבין המציאות, או טוב לי מזה שאני לא מודעת להבדל? או טוב לי מזה שאני לא חושבת כרגע על זה שיש הבדל? שמה עוד דקויות. אני אמרתי לו שהוא לא מחובר למהות כשהוא סובל. אם אני אגיד רע לך, רע לך בעצם יש לך מבדיל, לא רע לך מזה שמהצורה הספציפית. אבל אותו דבר, זה גם על הטוב. שטוב לך, טוב לך מעצם הדבר, דוגמה, היה נגיד... נלחם, אתה מדליק מזגן, נהיה נעים. אתה נעים לך מזה שהטמפרטורה ירדה, או נעים לך מזה שכרגע אתה לא מבדיל בין מה שאתה רוצה לבין מה שהמציאות? ומה טוב לך? מזה או מזה? אתה מודע לזה? כי אם אתה מודע לזה, אז אתה גם מודע לזה, ואומר, אז רק לי מזה שאני כן מבדיל, אז טוב לי מזה שאני לא מבדיל. אז ממילא, אתה רק תשאל, למה אני מבדיל? אבל אז אתה באמת תשאל את זה, למה אני מבדיל? אתה רואה שאתה, אתה רואה איפה אתה מבדיל, זה לא, אתה כל הרבה אתה מבדיל, אתה רואה את החוש את זה, ואז שאתה מקבל את התשובה עם הבדל, אתה גם חווה אותה. אני חושב שאני מבין מה אתה אומר. כן. אני חושב לי שאלה, כאילו, למה אני אומר, למה, כאילו, בעצם כשאני, אם הייתי שואל אותי דוגמה, למה אתה חווה טוב ולמה רע, כי הייתי, אני די מחובר לזה שאני לא רוצה את זה או שאני כן רוצה את זה. עכשיו, אז אתה בעצם לוקחתי עוד סטפ אחד אחורה, כאילו למה אני מבין בין רצון? קודם כל, גם שאתה אומר אותו דבר, אתה חווה את זה או שאתה אותו דבר בסדר, אתה מבין שזה אותו דבר? אני חווה את זה אותו דבר. אתה חווה את זה אותו דבר? לא אותו דבר. אם אתה חווה את זה אותו דבר, לא היית שואל קודם. תסתכל עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, תראה. יש... רע לי או טוב לי מזה שאני רוצה או לא רוצה. יש עמוק יותר, רע לי או טוב לי מזה שאני מבדיל או לא מבדיל. וגם זה לא בטוח שזה נכון. אבל זה גם סוג של עומק. כי אם אני לא מבדיל יש למרות, אם אני מבדיל יש למרות. התחושה שלי כאילו, בתחושה שלי, כשאתה אומר את זה, זה אחד הדברים שמבאסים אותי לאחרונה. כאילו אני מרגיש כאילו שאני נתקע על אותו צורה, אני רק מחליף לשני.